לא, תספרי להם שיקונה תותח. על מה? על התותח. כך קראו לזה, בתי תותח, אני לא יודעת... אבל לא. איפה זה? איפה זה היה בתי תותח? באלף. אלף זה הייתה שכונה ראשונה שבנו. אוקיי. כן. אבל אנחנו גרנו בשיכון עולים. הבית שפלשתם אליו. שפלשנו אליו, כן. שזה היה שיכון עולים, זה בכלל לא היה... ולמה פלשתם? כי לא היה לנו איפה לגור. בקיצור, אז אני אמרתי לו בהתחלה, אתה יודע מה, נגור בתל אביב, ואתה תיסע לבאר שבע לעבוד, כי לא רציתי לגור בבאר שבע. הרי נשבעת שלא תחזרי לבאר שבע. כשאז הייתי, כשהייתי בצבא, שנשבעתי שכף רגלי לא תדרוך בעיר הזו. היה, תשמעי, זה היה סיפור. ואחר כך כל יום שני וחמישי לא היו מים, וחשמל לא היה. תשמעי, הייתה לי תקופה, ואני ילדה מפונקת, את יודעת. שם היינו מקבלים אורחים, ישנו אצלנו, אכלו אצלנו, היה לנו שולחן קטן, ושם היו כולם יושבים ואוכלים ארוחת ערב אצלנו. תשמעי, זה היה מה... וכל הדירה 25 מטר מרובע, כל הדירה, זה הייתה שיכון עולים, זה היה שיכון עולים. שזה היה קטן, מאוד קטן. ואני זוכרת שפעם אחת, היא התקלחה, היא לקחה מים, אני שמרתי, אייל אז נולד, כן, אייל אז היה, ושמרתי מים ללחוץ את אייל, תינוק, את יודעת, להתלחלח, והיא השתמשה במים, להתקלח או להתרחץ, אז לא התקלחו. איך אני צרחתי עליה, איך היא לא מתבאשת לקחת את המים של הבן שלי. זה היה, אני לא אשכח את זה שאני צרחתי עליה, והיא הלכה לפגישה עם בחור, כי היא באה הנה למצוא חתן, כי פה היו חתנים ובתל אביב לא. אז אמרת לה, בסדר, תגורי אצלנו עד שתמצאי בחור, תגורי אצלנו, אבל המים הם לילד שלי, זה היה, אני לא אשכח את זה. בסופות חול, הייתי יושבת בבית, כבר גרנו בבית, כן? בגימל. בגימל כבר גרנו, כן? אז היו לי משקפי שמש ומטפחת על הראש, וככה הייתי יושבת. ומה זה סופות חול? תמנע, את לא מתארת לעצמך מה זה. סופות חול, והבית נכנס חול. ואחר כך את פתאום גילית את ה... איך לא קראת לזה חולדה. נמלה. נמלה, כן. שאת לא, הנה נמלה, כן. זה, את יודעת מה זה לגור בבית נמוך מהכביש, ואחר כך, זה מה שאבא רצה. אנחנו צפנו על המים, את מבינה? כי בזה הוא רצה את המגרש הזה. וטוביהו נתן לו את זה חינם. קיבלנו את זה חינם. וכשם אבא בנה... כל הירושה שלנו, בקיצור. באו אלינו כל מיני טיפוסים וכאלה שכתבו וכאלה זה, וכלומר זה היה מקום. הבית שלנו היה מקום. ואז אחרי, מה אני עושה פה בכלל בעיר הזו? מה לי ולבאר שבע? אני רוצה הביתה. אז תמיד הייתי אומרת לאבא, אני נוסעת עכשיו הביתה, הוא אומר, סליחה, הבית שלך זה פה. אני אומרת, אבל אני רוצה הביתה. הבית שלך פה. אני הייתי אומללה, אומללה.